טסים לקנדה. סוף סוף אחרי שבועיים וקצת חזרתי, התגעגעתי אליכם ברמות, מקווה שגם אתם, אז יאללה, מקווה שתהנו מהוולוגים מקנדה, האשטג התחלנו. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. הגענו לדיוטי פרי, מלא זמן שלא הייתי כאן, אמא גם מצלמת. אני לא צריכה לקנות כלום, אבל אמא שרוצה לקנות כמה מתנות לאחיות. יש לי רשימה, גם לי, כי יש כאן מבצע ממש מעולה של קרם גוף שאני משתמשת בו. אם זה לא היה במבצע, לא הייתי קונה. אני אין לי מה לקנות, אבל זה במבצע, אז קדימה. יאללה, תנצלי. אומייגאד, האיפור של קיילי ג'נר. יאה, בא לי לנסות אותו מתישהו. אמא, איזה מהממת. העמדה שלה, מה זה יפה? יואו, תראו את הקטנוע הזה, שגם שלה. תראו את העמדת איפור הזאת, וואו. יואו, כן, מה קורה? את צופה? די, איזה כיף. זה כאילו כמו קיור, אבל זה לא באמת מים. יואו, אני מתה לנסות. שלום לך, מתוקים. מעניין אם המוצרים שלו באמת טובים. אני בהלם, כבר הגעתי לחול. יש כאן בנפיט שיש את זה ליטרלי רק בחול. איזה עוד דברים יש כאן? אני מרגישה שכבר נחתתי, מה זה? תראו איזה מפחיד. חברים, אני בגן עדן של איפור וטיפוח. דברים שאין בסופר פארם. יא, יש כאן גם את מור ממן. לא ממומן ולא מור ממן, כמו שעידן ברוליה תמיד אומר. אני מתה גם לנסות את המוצרים שלה. וגם של נטה אלחמיסטר. זה מהממת. יא, יש כאן גם את של אן. באמת שאין על הנשים הישראליות שלנו. מלא ריחות של בשמים. האף שלי נפתח. יא, אומייגאד. זנדיה, דוגמנית של לנקום. בוא נריח. נחמד. עכשיו אני בגן עדן לשוקולדים, מפוצץ במלא שוקולדים מכל הסוגים. אני מרגישה כמו צ'רלי בממלכת השוקולד. שאלת הוולוג, מה השוקולד הכי אהוב עליכם? עליי נראה לי קינדר בואנו. אומייגאד, שנל. האם הבשמים שלהם באמת? לא ממש אהבתי, אבל איך אומרים, על טעם ועל ריח אין מה להתווכח, כל אחד והטעם שלו. ארמני, מה זה, אני בעמדת הפנסי שמנסי? ג'יוונשי, איך אני אוהבת את השם הזה? הרמז, מסוג הדברים שאני לא אקנה לעצמי, כי פשוט לא בא לי. אני מתלהבת כאילו פעם ראשונה שלי כאן. שכחתי שעדיין לא הגעתי לחול, אז אנשים עדיין מסתכלים קצת בהלם על המצלמה, אבל בגלל שאני מסתכלת על ההדה ולא עליהם, אז אני מרגישה יותר בביטחון. בסדר, שיסתכלו, יאללה, אני הולכת להפציץ בוולוגים, לא אכפת לי כלום. זאת ההזדמנות שלכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אם אתם רוצים לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש מקנדה, אני אשמח שתפרגנו בלייק אם אתם אוהבים את הוולוג הזה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו סביבון. זה מצחיק, אבל עדיין חנוכה. אתם תראו את זה אחרי חנוכה, מן הסתם. זה הול קניות של אבא שלי, שוקולדים, והול קניות של אמא שלי, טיפוח. יאללה, ארוחת בוקר. יאלו, שכינה לנו פריחים. לך גבינה תראו כזים. תראו איזה חמודה. היא כתבה לכל אחד את השם ונסיעה נעימה. יאללה, גבינה תזים. זה ירקות. תודה, אחותי הנפלאה. בתיאבון. עכשיו השעה 10:50, והטיסה שלנו עוד שעה. אנחנו לא אוהבים לקנות אוכל בשדה תעופה, כי די יקר כאן. גם יש תור ענק וזה, אז תמיד מכינים כריכים בבית. וואי, איזה חתיך אסף גרנית בפרסומת. חתיך יש מגיל 6. עד כמה אני צפויה מאחד ועד ללקנות קפה קר? ריחם. לחיים. Screw, when we play our
עלינו למטוס, אני תפסתי ליד החלון. ההורים שלי פשוט לא רצו לשבת ליד החלון, עכשיו... מן הסתם... אה, את כן רוצה? כן. אז אני אתן לך. אז להביא לך? לא. להביא לי? איך תביא לי? אני פשוט, אני אקים אותך. שבי לי על אמריקאים, ואני יושב ליד החלון. אז אמא שיושבת באמצע, ואבא שיושב במעבר, הם בחרו את המקומות, אני מאוד מרוצה. אנחנו במחלקת תיירים, יש כאן טלוויזיה, כי זאת הולכת להיות טיסה ארוכה. וואי, אני הולכת לראות מלא סרטים עכשיו. אני מוכנה לזה, לא הבאתי ספר. תמיד שאני מביאה ספר, אני בסוף לא קוראת. אז כל אחד מקבל קרית כדי לישון וסמיכה, כי הולך להיות קר בלילה. תקשיבו, הפחד גבהים שלי משקשק. אל תדאגי, המטוס ינחת בהצלחה. תמיד שאני טסה, אני חוששת, אז תאכלו לנו בהצלחה. שלום לכם, הגעתם לערוץ של מיכל מצוב. אנחנו תכף אוכלות עננים. יש כאן עננים יפהפים. אני אראה לכם משהו, מה זה מגניב? אם אני רוצה לסגור את החלון שלא יהיה אור, אני לוחצת כאן, וזה לאט לאט מקעה לי את החלון. זה אלקטרוני כזה. ועכשיו קבלו, מואר חשוך. וואו, עכשיו וואו. זה נראה כאילו זה לילה. לגמרי. ואם אני רוצה להחזיר את זה בחזרה לאור, ו... טאדאם! הביאו לנו אוזניות חדשות, כדי שנוכל לראות סרטים. אומייגאד, יש עליהן את הסמל של קנדה. יש בעיה, האוזניות לא נכנסות, ניסינו, אז מעבירים אותי למקום אחר, אני לא אהיה ליד החלון. עברתי למעבר, אני יושבת מאחורי אבא שלי. פה זה עובד. אמרנו מתל אביב ב-12:54 בצהריים בישראל, וננחת ב-4:44 בקנדה, בטורונטו, כאילו חזרנו בזמן. עכשיו אני בדד, אבל לא נורא. יותר כיף לבד, באמצע לא יושב אף אחד, וליד החלון יושב בן אדם שאני לא מכירה. הטיסה סופר ארוכה, התחת שלי בטח הולך מה זה לחוב. זה משהו כמו איזה 10 שעות ו-40 דקות, שזה... מטורף, מלא זמן שלא טסתי טיסה כזאת ארוכה, אני אשרוד. יש כאן גם משחקים, אני משחקת Angry Birds. הופה, יש מוזיקה, אומייגאד. האוכל שלי הגיע, יש כאן סלט, חומוס, תפוחי אדמה, לחמניה ומפין, ושתייה. מפתיע מאוד, אבל האוכל טעים. חשבתי שזה יהיה סביר, אבל זה אש. אני בשירותים, רק באתי לעדכן שנשארו עוד 6 שעות, וכבר אין לי כוח לשבת על הכיסא ולראות טלוויזיה, אז אני קצת מתמתחת לי. זה חשוב מדי פעם להזיז את הגוף. תקשיבו, אני מנסה לישון, אני לא מצליחה. לא יודעת, כנראה שאני יותר מדי מתרגשת, או שפשוט קשה לי לישון בישיבה. נראה לי שהאפשרות השנייה. יאללה, חוזרת לשבת עוד מיליון שעות. הביאו לנו נשנוש, יש כאן עוגיות, תה עם חלב וכריך. עדכון, הצלחתי להירדם עכשיו איזה 2.5 שעות, והדבר הכי חכם שעשיתי זה להביא איתי את הכרית צוואר הזאת, שתקשיבו, וואו, משנה עולם, תיקחו איתכם דבר כזה לטיסה. עכשיו ארוחת ערב, נראה לי גם הארוחה האחרונה, אני כל כך עייפה. אני רואה את הסרט של משפחת אדמס מ-1991, זאת הארוחה שלנו. עדכון, אנחנו ממש עכשיו נוחתים, ובמהלך הטיסה אתם לא מבינים כמה פעמים המטוס רעד. אני כאילו אמרתי, אימאלה, יש מצב שזה הסוף? כבר הייתי בראש כזה של טוב, זהו, זה נגמר. הצלחנו לשרוד את זה בשלום. תראו איזה מטורף, כאן תל אביב, כל זה... טסנו. אנחנו קרובים לארצות הברית מן הסתם. וואי, תקשיבו, בנחיתה המטוס רועד אפילו כפול, אימאלה. אתם רואים כמה אני רועדת? וואי וואי, הלב שלי, תקשיבו. יש לי לא רק פחד מגבעים, גם פחד מטיסות. יש לי עכשיו סחרחורת מטורפת. כואב לי הראש, בא לי להקיא. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה. אחרת פדיחה. יואו, פליז שנסיים את זה כבר. נראה לי זה עכשיו. אה!
אוי, אמא, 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 אמא. רק שלא יקרה לנו מניפסט ונחזור בעוד 5 שנים. אימאלה. אומייגאד. אם אתם מכירים את הסדרה מניפסט, שפתאום הם חזרו מהעבר והכל התקדם לעתיד. בשלום. Before leaving the aircraft, please check to ensure you have all the electronic devices. עכשיו השעה בישראל עוד מעט 1 בלילה, ובקנדה 5:52. הרווחתי יום. איזה קור! וואו, זה כאילו יוצא לי ישן מהפה מרוב שקר. זה מטורף. הגענו לקנדה, זה הרכב שהזכרנו. רכב מאוד יפה, יש עליו שלג. אהבתי שהוא אדום. עכשיו אנחנו נוסעים למלון, אני מתרגשת וקופת. זה? אי, אלמנט? תראו כמה שלג! אומייגאד! איזה קור! אני מתה! קר כאן לרמה של אימאלה ואבאלה. וואו, איזה הבדל. פתאום חם. רק נכנסתי. הגענו לבית מלון, כאן אנחנו נשאר כמה ימים נראה לי, בטורונטו, או איך שלא תגידו, טורונטו, טורונו. זה החדר שלנו. בואו נכנס. אני אעשה לכם עכשיו סיור חדר במלון. אז זאת הכניסה. יש לנו כאן סוג של ארון כזה שאפשר פשוט להכניס לכאן בגדים. כאן המקלחת. אז ככה המקלחת נראית. יש כאן מגבות, עניינים, שמפו, סבונים ומראה גדולה. אהבתי את האור הזה, את התאורה. קיור אחד. ואני אראה לכם את שער החדר. וכבר התמקמנו, כמו שאתם רואים. יש כאן מראה שאפשר להסתכל על עצמנו. וזאת המיטה שלי, כאן אני ישנה. יש כאן שידה עם מנורת לילה. ושעון, עכשיו 10:43 בלילה. וזאת המיטה של ההורים שלי. יש כאן טלוויזיה, מיקרוגל ומקרר. זאת פינת ישיבה. יש כאן קפה. גם אמא מגיעה ביחד עם הפינת קפה. יש כאן ספה חמודה עם מנורה, ובוא נראה את הנוף. וואו, איזה יפה זה בלילה, תראו את השלג. וזהו בעיקרון.